חברים, ובסרטון אנחנו משחקים בד וורס. אז יאללה, בואו נתחיל. יאללה בואו נתחיל. איירון, אני לא וואו בבד וורס, אז הולך לכתוב בתגובות משהו רע עליי. אוקיי, יאללה בואו ניקח קצת וול. עכשיו תסתכלו שיטת הגנה על המיטה שלכם. תקנו איך שלא קוראים לזה אדסטון, ואז תיקחו מהגולד שיש לכם, תיקחו קצת מים ותגנו בהתחלה עם וול. ככה אוקיי, או שתיים. הורגים אותי כבר על ההתחלה. שיט, רק עשו לי גם דמדה. עכשיו תסתכלו שיטת הגנה על המיטה שלכם. רק מזכיר, הולך להיות איבנט בשרת שלי שה-IP הולך להיות בתגובה מוצמדת של הסרטון, אז תיכנסו לשרת. הולך להיות איבנט מטורף אני לא אתן לכם פרטים, אני ומתן 11 מתכנתים אותו. אוקיי, אנחנו נעלה לכאן, אנחנו נעלה לגג ונתחיל לבנות מהגג. אנחנו נשאר קרבן על הגג ותוכנית. אוקיי, רואה שיש שם אנשים. עושים את הטעות כל פעם. זה המשמעות של הסרטון. סתם, זה לא משמעות, לא לדאוג. אני לא וואו בבד וורס בגלל זה. הצלחנו. דיימונד. או פאק. לא יותר מדי. אוקיי, לא יותר מדי. פרות של מתן רוצו מהר לצפות. שוב פעם אנחנו ניקח בול. הפעם אני לא עשיתי את השיטה המוזרה הזאת שעשיתי, כי זה לקח לי הרבה זמן. ננסה ככה כמו סתם אנשים רגילים. אל תתפלצנו עליי בתגובות. טום. אוקיי, הבנתי את הטעות שלי. את הטעות הגדולה שלי. אנחנו ניקח קודם כל חרב מזה. וניקח מלא וול, איך שלא אומרים את זה. אני אומר וול, אופה, פרצים אותי נראה לי שפרצים אותי, אז אנחנו נשאר ככה. כן, עכשיו לוקח את וקשת, כאילו בואו. שתי גולד, יש לנו שתי גולד. בוא נעלה כיווני. בינתיים אין את העצור. בום, גיע, let's go. אני חושבת את הטעות כל הזמן. שננסה שוב פעם. A few moments later. one. או, 14.
טוב, אני פול גם. אוקיי, אז רגע לטנטי. ידעתי! לא, הוא לא שבר איתו מיטה, אבל... אז יאללה. הופה, לא ראיתי את הדבר הזה. אוקיי. פעם אני אקנה כאלה. כדי שאני צריך להגן על המיטה ולא יעשו לי ריק. ה-TNT. עכשיו אני אגן על זה בוול, כדי שיחשבו שכאילו שמתי וול. בוא נקנה וול. וול. עכשיו נגן על זה בוול. ככה טוב. ככה טוב. אוקיי, אנחנו נשארים די אחרונים. טוב, אני לא אפרוץ כל כך הרבה. לא. טוב, אפרוץ כל כך הרבה. אני מחפש רק... או פאק. נשארו 4 כולל אני, כאילו זה אחד שאין לו מיטה. שזה פינק. טוב, יהיו נראה לי ממש טובים. אני לא אוהב לפרוץ. בואו אנחנו ננסה. הופה. יורה לפיירבול. שורה לפיירבול. לא. הכל עליי, זה כיף. אנחנו לא מחוסלים. אפשר להישאר כאן. אני כאילו אעמוד כאן. אוקיי, יש לי תוכנית. נשארו 3 ואני אחד מהם. אני צריך דחוף, בואו. אבל נראה לי שאני מת. כן, אני מת. אותם שלנו להיום, אם נהנתם ואם לא, אז שימו לייק, רשמו לערוץ ויאללה ביי.